אתה יודע מה חשבתי ללו? מה חשבת, זהיר? שאם טראמפ יכול להיות נשיא, אז כל אחד יכול. למה אתה מתכוון? תקשיב. אם הוא נשיא, אז כל פשוט עם יכול להיות גם אפילו אני. בלי השכלה או ניסיון, צריך רק דופק ורצון. אם רק תרצה, תוכל כנראה להיות הנשיא. אז אתה אומר שכל אחד יכול להיות נשיא? כן, מה אתה אומר? ג'ים קרי? יכול. לברון ג'יימס? יכול. דארט ויידר? יכול. יאגו? יכול. כוכבי השכונה ומאיה קטנה? גם קונסטנטין פופה יכול. יובל המבולבל פיקארד מטולטל? רדה אסתר וריץ' פורסטר? הענק הירוק בן אל והגרות? אפילו מפלגת זהות. אם הוא נשיא, אם הוא נשיא, לקופי ענן וג'וליאן שגרן יש צ'אנס ממשי. מוש בן ארי או מוש השור, אברהם ביטר אבשלום קור, אפילו לציפי יש סיכוי פיצי להיות הנשיא. ברוטציה אם הוא נשיא, גם קונדסון ורייזר רמון יהיו הנשיא. שלומי שבן, הפאוור ריינג'ר הלבן, גם לכיפות מקום של כבוד בבית הנשיא. אמיר מסרוגים וזברת הרים יהיו הנשיא. גימל יפית ותחינה ביתי, לקלינגון דתי יש צ'אנס אמיתי. תבין בגדול, כל טמבל יכול להיות הנשיא. כן, הבנת? כן.